ברבה. אני בינתיים מסדר את מיטה שלי. אם אתם רוצים אני אראה לכם, נו. אם אתם רוצים וזה. This is my life right now. כן. And my heart won't beat again if I can't feel him. ציפה. אומייגד, איפה היא? אומייגד, לא, לא, אל תרסי את כל הכיפול. הנה, הממורמרות התחילו. Oh my God! איך אני לא אוהבת אותו? בגלל האח הגדול, הבן אדם הזה פשוט, אוה, צבוע. Like, אין לו מוטי שדרה גם. איזה חום. טוב, אתם תראו מה שאני עושה. רגע, אני צריכה משהו שעמיד את הפלאפון ואין לי מושג מה אני אקח. אני אנסה עם זה, שנייה. אולי זה הצליח לי. או, כן. אתם מבינים מה עובר מאחורי או שאתם לא רואים את זה? וואי, אתם לא רואים את זה, זה מזל.
אני מתביישת כשאני בולגנת. הנשקה לא מכניסה אורחים, כאילו אם החברים שלי אומרים, את שומעת? אנחנו רבע שעה אצלך, אני אגיד, אומייגאד, אני קמה ישר, מסדרת, ואז אני לא מכניסה אותם. הם מחכים בחוץ שאני מתלבשת. שזה לא הרבה זמן, אבל הם מחכים. יאללה, ביונסה. אומייגאד, איזה שיר! וואי, אני מקווה שאתה לא תיפול פלאפון. Flashing lights. Keep it, baby, I want you. שמעתם? היום הגזמתי. אכלתי אותם אתמול בעבודה, אז אני אוכלת עכשיו. אומרת את בריטני, יש לך שירים שאני אפילו לא מכירה. אני מכירה את זה. Don't you know that it's always the same from Australia?
יאללה, בוא נעשה את הריקוד שלה. יודעת לעשות את זה, אני אומרת לכם. What happening? הנשים היחידות שאני רוצה להכיר, כאילו לראות במציאות, זה בריטני ומיילי סיירוס. Literally. ביונסה, זה השיר שהבאת לי? Run the world, girls, yes! Who run the world, girls? והיא פרצופים מזעזעים דליה. Baby, hope you still like me. If you pay me, my girl.
שלה, אבל מי אני שתשפוט אותנו? אבל אני רוצה לרקוד איתה והיא לא מעניינת אותי. חבל, אני אוהבת את השירים שלה ויש לה תלבושות יפות. פיגורה, את אומרת, פיגורה, איזו רצינית איתי, היא אפשר עכשיו כולה שיר ביץ' You
טוב, אני לא יודעת מה את רוצה, אבל... מה את עושה? אוקיי. איך איזה מזיעה אני. וואי, זה בדוח יחסום לי אבל. קונקה, למה? She just callin' Ari. Every way me go, me never left far at all. They said that me saw me at the Ram Dance Man. Ram it in a dance hall in a new shop. You never know, say that me saw me at the Dome Shop. I tap and never lay down flat and I want to go back. They said that me yaki, I'm a bitch and I eat up. So we come. Rompe, rompe, rompe. Ta na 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 na. למקלחת.